היום התקנו מנורות לד על ידי מי שעשה לנו את העבודה, זה החשמלאי יאסר, שאני מכיר אותו עוד מזמן שגרנו ברחוב כצנלסון. הוא היה חשמלאי של הקבלן. מדהים, פשוט מדהים. עוד לא התקנו בכל המקומות, אבל גם עשינו במרפסת, ואת היתרה אני אעשה לבד, או שאני לא אעשה. וזה כך נראה הסלון היפהפה הזה עכשיו. ממש מנורות לד, גם נותנות אור מצוין וגם חסכוניות בחשמל.